היום יום שבת, השעה עכשיו 3:35 בבוקר. במהלך שישי, במהלך היום, ישנתי הרבה שעות. אז קשה לי עכשיו להירדם. אז אני צופה בטלוויזיה, ופתאום התחשק לי לשתות מרק. אז מה? אני הגבר הראשון שנכנס להיריון, ושיש לו דודה לדברים. אומרים שנשים בדרך כלל רוצות לאכול מלפפון ומלח. אז אני כנראה משהו אחר.